אני זוכרת אותך. היית פה אתמול, לא הזמנת כלום. נכון, חזרתי. אני מבינה שהיה לך טעים. אז אתה רוצה כבר להזמין, או שאתה עדיין מחכה למישהו? אני מתחיל לחשוב שאני לבד. אז להביא לך תפריט. כן. שלום, בן. אני מקווה שאני לא צריך להתחיל לדאוג, אתה יודע, כי אם אתה פותח את הפה שלך, אז... אני לא מתכוון להסגיר אותך לאף אחד, אבל אני לא בתמונה. קדימה. תזיז את עצמך, אני יוצא לשם עוד רגע. אתה לא מבין. אמרתי לך שאני גמרתי עם הסיפור הזה. אתה יודע, אף פעם לא חשבתי שאתה גאון גדול, אבל כל כך טיפש וחלש. אתה מבין שאם אתה לא מגיע, אז אתה לא רואה שקל מהעסקה הזו. אני לא רוצה את הכסף הזה. למה לא? עד עכשיו הכסף הזה פרנס אותך מאוד יפה. כיסה על זה שאתה לא מוכשר בשום דבר. אני לא רוצה את הכסף הזה. ולא שום קשר איתך. ומה עם המלון? אין הרבה בחורים שמקבלים מתנת שחרור לנהל מלון. גם את המלון אתה לא רוצה? כלום אני לא רוצה מכם. אוקיי. אז אתה מתנער מהמשפחה. תיקח בחשבון שהמשפחה מתנערת ממך. היינו צריכים לעשות את זה לפני שנים.